שלום, אני מאיה. היום ל"ג בעומר. שלום, אני עידו. חג שמח. מאיה, מה את עושה בל"ג בעומר? אני הולכת למדורה. יש מדורה גדולה ליד הבית שלי. מעניין. איזה כיף. מה אתם עושים של במדורה? אנחנו יושבים יחד, מדברים, צוחקים, אוכלים. אנחנו אוכלים תפוחי אדמה מהמדורה ומרשמלו. הכל טעים מאוד. אני ממש אוהבת לשבת עם החברים ליד המדורה. עידו, ומה אתה עושה בל"ג בעומר? אני עם המשפחה. אנחנו עושים מדורה קטנה ושרים שירים, מדברים ואוכלים יחד. עידו, יש לי שאלה. אתה אוהב את ל"ג בעומר? אני אוהב מאוד את ל"ג בעומר, כי כולם יחד. זה חג שמח. מאיה, ואת אוהבת את ל"ג בעומר? כן, אני אוהבת מאוד את ל"ג בעומר. אני אוהבת לשבת ליד המדורה ולשיר שירים עם חברים שלי. אני מאחלת לכולם חג שמח.